שלום לכולם. מכיוון ששוב הייתה לנו עוד יציאת דייג ללא דגים, אני אראה לכם היום איך להכין ג'יגים משוריינים לפלמידות או כל מיני טורפים אחרים עם שיניים שלא יחתכו את האסיסטים. זה מתאים גם לסלור ג'יג וגם לג'יג מהחוף, כמובן בהתאמה לגודל הקרס והג'יג. תודה על הצפייה, יום שתהנו. אני אדגים אצל ג'יג של 150 גרם, אבל אפשר לעשות גם ג'יגים קטנים יותר, וכמובן להפחית את גודל הקרסים בהתאמה. שלב ראשון צריך 3 טבעות, ספליט רינג כאלו, גודל בערך גודל 5 או גודל 6, ונתחיל לעבוד. לוקחים את קרסים לג'יג, שוב גודל הקרס פרופורציונלי לגודל הג'יג, כמובן יש לי פה קרס מספר 2.0, יש גם קרס 1.0 יותר קטנים לג'יגים יותר קטנים. אני אדגים על זוג אחד כזה וזוג אחד אחר. שלב ראשון לוקחים את הספליט, חשוב, דרך אגב נקודה חשובה, צריך שהקרס יהיה עם חור, בלי חור זה לא עובד. לוקחים את הספליט, מכניסים פה לקרס, שלב אחד, רואים שזה בסדר. שלב שני, אנחנו צריכים לדאוג לסוויבלים. אלה סוויבלים של 100 ליברות, יש גם סוויבלים של 75 ליברות. אנחנו צריכים בעצם להתאים גודל הסוויבל לגודל הקרס ולגודל הג'יג. עכשיו נמשיך. אחרי שחיברתי את הספליט לקרס, אני לוקח סוויבל מתאים, במקרה הזה סוויבל של 100 ליברות, שיהיה פרופורציונלי גם לגודל הג'יג שלי, ומחבר אותו לספליט גם כן. זה בעצם ריג משוריין אחד. עכשיו אני חוזר על התהליך גם עם הקרס השני, אותו דבר. לוקחים את הקרס, נשים שלב א', שלב ב', יש לנו כבר 2 קרסים מוכנים משוריינים, אף פלמידה לא תחתוך, לא תשבור ולא נעליים. שלב שלישי, אנחנו מחברים כל זוג קרסים עם ספליט נוסף. עם קרס הראשון, ואת הקרס השני. יש לנו ריג מוכן לגמרי. אנחנו צריכים להכין בעצם זוגות של קרסים כאלה בשביל הג'יגים, פשוט מאוד. זה פה, לוקחים, מכינים סטוק בגדלים שונים. במקרה שלי אני לוקח את הג'יג של 150 גרם לסלואו, מחבר זוג אחד לצד התחתון של הג'יג, וזה כבר מוכן, רואים מוכן לסלואו. אפשר לעשות את זה גם לג'יג רגיל מהחוף כמובן. עכשיו אני אכין זוג נוסף, אבל הפעם בשביל קצת עם קרסים קצת יותר קטנים, בשביל הדוגמה. אני חוזר על התהליך,
הפעם ספליט עם מידה אחת יותר קטנה כי הקרסים יותר קטנים. אותו עיקרון, נשחיל. נכניס את הסוויבל. יש מקרים שהטבעת והקרס קטנה מדי לסוויבל, אז צריך לדאוג שהקרס תחזור חזרה לקטע הבודד הזה פה. אני מקווה שרואים לא להיות על הכפול, להיות על האחד, ואז הכל זז חופשי ויפה. אותו דבר עם הקרס השני. לפנים סוויבל, ועכשיו ספליט. יש לנו ספליט למעלה של הזוג הראשון, נחבר גם את הקרס השני. יש לנו זוג מוכן, זה פעם קרסים עם מידה אחת יותר קטנה, יכול להיות לג'יגים יותר קטנים, אפשר לשלב גם בג'יג גדול אם רוצים. במקרה הזה פה בשביל הדוגמה אני שם אחד גדול אחד קטן, נחבר אותו ספליט הזה, את הזוג הזה לג'יג בחלק העליון שלו. כרגע רואים הג'יג עצמו מוכן עם הקרסים זוג למעלה, זוג למטה. נקודה חשובה, מאוד חשובה, שהקרסים למעלה ולמטה אסור שיגעו אחת בשנייה. ברגע שזה נוגע אחד בשני בזריקות זה יסתבך. להקפיד על זה, ולכן כמו שאתם רואים פה, אם אני אשים מידה יותר גדולה יש מצע סיכוי שזה יסתבך לי, וככה זה יוצא מעולה. זה בעצם כרגע ג'יג מוכן ללכת לדוג איתו. עוד שיטה שיש לנו היום שאנחנו משתמשים בה זה לשים חתיכה קטנה של לידר 120 מניילון 120 למנוע קריאות. תכף אני אביא ויראה לכם אותו. חזרתי, הנה זה הריג המשור, זה ההכנה. שוק לידר, מה שאמרתי, או לידר חוט ניילון 120 1.2 מילימטר, מחובר צד אחד לסוליד, טבעת רגילה עם לחצנים, צד שני לסוויבל קטן. אנחנו מחברים בעצם את הסוויבל הזה לצד העליון פה, כרגע צריכו לראות, יש לי בעצם ג'יג מוכן עם חתיכה של שוק לידר עם לחוט ניילון 120. פלמידות לא חותכות אותו לא בהתחלה ולא גם בהמשך, לוקח להם הרבה זמן לקרוא חוט ניילון 120 אלא אם כן הם דפקו ממש אחת גדולה, אבל זה הג'יג מוכן ללכת לפלמידות.